לא הוא, לא הוא, אחר כך. אז אני לא יודע מה לעשות עם זה, גם בקבוצות עלו עכשיו. אני מתעלם. אוקיי, אני מתעלם. אני מתעלם. אוקיי. הפועל קטמון, חברות וחברים, מארחת היום את הפועל הפולה. הקבוצה מעיר הפיצוחים. קטמון היום באדום, הפולה בלבן, והכל לבן. אני שומע את זה רגע. הנה מספר 24, אנחנו רואים שם בהפולה את הרבה שמי מרכב, את אסף אריאלי, 9 זה מתיאס מרטין. חשבנו שהוא לא ישחק, בגלל פציעה. שני הקפטנים היום בלבן, 11 של הפולה, זהו נתנאל גולדמן, ו-23 ימין, מיקו ממן, 16, מחזיר את הכדור הזה אחורה למספר 20, רנקוביץ' עכשיו מצד שמאל, התקפה של קטמון אל רן יצחק, והכדור הזה כדור עומק מצוין, ההסתדות של טסלר לחוץ, איזו התקפה משובחת, איזו הסתננות שם של המגן השמאלי בהולנד, יון טסלר התגנב שם, קיבל את הכדור בדאבל פאס. קפביו, זה יכול להיות בפנים, אוי, קרוב, נבדל של הקפביו.
שמחה גדולה, שנה טובה, הסתיימה המכבייה. את השורות האהובות של נעמי שמר מזמרים בהתרגשות מזה שבוע שחקניה ואוהדיה של הפועל קטמון, שחיוך גדול מרוח על פניהם. אתם אולי תכלס, משחק ראשון העונה. יהיו. אני שידרתי את קטמון העונה פעמיים, פעם אחת הפסידה, פעם אחת ניצחה. היום יהיה לנו טקו של 3-3 יהיה. ואם אני צודק, אני רוצה שתזמין אותי ככה לבית קפה שלך לאיזה קרואסון וקפה מחר, אם זה אפשרי. ראיתי, עברתי בעוד השרון שם בדרך רמתיים, וראיתי דרור קשטן, כולם שם. רק את שיה לא ראיתי, ושיה אני מתכוון להגיע. אז בוא נתחיל עם האורחים מהפולה, רון שושן הוא השוער, בהגנה דודו טויוטה טוויטו, וגיזי טייק איט איזי דורמור, ניף סרדל המכונה הסנדל, ודימיטרי ריז'וק, בקישור זהו הקפטן נתנאל גולדמן, שנקור אלמוג ואסף אריאלי, גם נועם גמון ששיחק בשבוע שעבר, ובחוד מתיאס מרטין ועמית מזרחי. המקומיים של קטמון עם בשאר ברק לוי, בהגנה זהו חפצדי, יוגב לרמן הוא הקפטן היום בהדרו של ברוכיאן, יורן טסלר ואסף כהן, בקישור רנקוביץ' המכונה המסי של עמק חפר אמרו לנו, יעקב בן חמו ומיקו ממן ודיסן דנון, ובהתקפה הקפביו ורן יצחק. אז כאמור ברוכיאן פצוע ולא ישחק, וגם אפולה תחסר את השחקן הבולט של הסקורר יובל שוואט, שעדיין לא התאושש מארוחת ערב החג. הנה 20, רנקוביץ' מעלה את הכדור לבור של הקפביו, הכדור שם נוחת, מי על הריבאונד? אף אחד. אנחנו 8 דקות מפתיחת המשחק, 0-0 על לוח התוצאות, וכמה כיף שיש לוח תוצאות בטדי. הנה דורבור, זהו גיזי דורבור. טייק איט איזי הם אומרים לו. 17, עכשיו זהו גמון זהו השחקן, ועכשיו אפולה, והכדור הזה לא מדויק, והכדור הזה יישאר בהגנה של קטמון. ראינו את ליאור זאדה. חפצדי הוא הבלם. אלרמן, ההתקפה של קטמון, ביצד שמאל כעת. הנה המסי של עמק חפר. יוגב לרמן. רנקוביץ' הוא אחד מהבולטים של האדומים, אבל המסירה שלו לא מדויקת. נתנאל גולדמן, הקפטן הלבן, נאבק על הכדור וסוחט עבירה. טייק איט איזי גיזי, מספר 30, מחזיר את זה אחורני לריז'וק האוקראיני. הנה סרדל ושושן אל הכדור. ועדיין 0-0 גם. טוויטו, מספר 9, מתיאס מרטין, אקס קטמון, עם הצהוב זוהר ברגליים. הנה מתיאס, הנה כדור העומק. הנה שם הכדור שוב לעברו של טוויטו, פותח את המעברים של הטויוטה. בוא נראה את הילד, הכדור כדור עומק, אל 17, גמון, מאבד את הכדור. קטמון עכשיו תצא קדימה עם הקפביו, כבש כבר שני שערים העונה. מול שניים לבנים, עובר אותם יפה, אבל הנה מגיע השלישי ומטיס את זה ליציע, זה סרדל המסנדל. רנקוביץ', כדור טוב אל אסף כהן. הנה הוא ממש מחפש את השחקנים וסוחט את הקרן. קרן לקטמון, מצד ימין, דקה 11. מקודם! מקודם! צא טיפה, צא, מקודם!
הנה כדור קרן לזכותה של קטמון. מיד נראה גם מי מרים את הקרן, זהו רנקוביץ' מספר 20. אילן רנקוביץ'. כדור קרן לא מדויק כל כך, והגנה לבנה כרגע מרחיקה, ואפשר להגיד שיש לחץ של קטמון. הנה כהן. אלה קפביו. הריבאונד. הוא בצד שמאל. והביתה הזאת, ועל המשקל. שושן פורים. למור של מתיאס. מבית הכדור, עכשיו ממן, לא מבית הכדור, וחוץ לזכותם של הלבנים. יכול להשתלט על זה, אבל הגבוהים של אקו נמצאים במקום, ועכשיו חפצדי, ואת הבומבה הזה שמה של ממן, והנה עוד אחת של דנון, החוצה. זה יהיה קרן לזכותה של קטמון. ניסן דנון פותח היום. והוא זה שבועל. הקרן של קטמון, רנקוביץ', הוא יודע לסובב, הוא יודע להרים, והנה הכדור של רנקוביץ', משם הקפביו, טסלר, וואי, שושן קלל, הזדמנות פנטסטית לקטמון. קפביו דולק אחר הכדור, הנה קטמון, ג'ורג'י, ג'ורג'י בוי. האחרונית לאסף כהן, מעלה את הכדור, רן יצחק שם, גם אמן, ויהיה קרן לקטמון, בלבול בהגנה הווחד.
השבוע של קטמון והדרו של ברוכיאן. השחקנים מסתדרים ברחבה, השופט מטריע בהם, גם לרמן שם, גם רן יצחק, גם טסלר, גם בן חמו, גם אמן, גם דנון, כמעט כולם בליד הרחבה או בתוך הרחבה. רנקוביץ', קרן לא טובה, וגולדמן מרחיק את הכדור לעברו של מתיאס מרטין, אקס קטמון. וזה נבלם אצל התחנה האחרונה לרמן. חפצדי ואל אסף כהן מקפיץ את הכדור הזה. הנה 16 ממן מוכן. קטמון עכשיו מצד שמאל. זה יהיה חוץ של טסלר אל בן חמו. רנקוביץ' מקפיץ את הכדור הזה לתוך הרחבה. מי עם הריבאונד? רן יצחק, והוא נבלם. והפולה לא מצליחה גם מזה לייצר מתפרצת. 36 דקות, עדיין 0-0. של מתיאס מרטין. הנה מספר 3 טוויטו עם הטויוטה. גולדמן לא מגיע. מלחמה אקפביו, מתפרצת של קטמון מצד שמאל. זה ממון מאבד את הכדור, וגולדמן גם עכשיו לא מייצר מזה משהו. מלחמה מיקולה, מיקו ממן, 16, ותיק. הנה ההזדמנות עכשיו, מרטין יכול לבעוט, בומבה לשמיים. אין תלמוד!
אני כמעט נרדמתי, שומע רק את פרימו. שלום ותודה שחזרתם אלינו. אז אני מקבל פה, בוא נדבר על הפועל תל אביב, כי זה העניין, אני מקבל פה אס-אמסים מועדים של הפועל תל אביב, שכותבים לי, כן? אולי איווניר וכל הדורות הצעירים של המאמנים עכשיו לא מתאימים, אולי צריך מישהו שאימן כבר את הפועל תל אביב בליגה השנייה, אולי אליהו אופר, זה שם שיכול לחזור ולעזור להפועל תל אביב, הוא מכיר את הליגה השנייה, הוא שאל ותיק, וזה משהו שהאחים ניסנוב לא יפסלו על הסף. אז רגע, בוא נראה את מרטין, חכו, בוא נראה מתיאס מרטין לפולה, אוי, בכדור הזה שורק שם פה, כן, כן. אז בוא, קודם כל הלחץ, השליטה העצומה ברגליים של קטמון, והיו כמה הזדמנויות טובות, היחידים בהפולה שעושה משהו נחמד, זה מתיאס מרטין, הנה הוא בתמונה מספר 9, אקס הפועל קטמון צריך להגיד, ויש עוד אקס של קטמון היום על המגרש, זה המאמן של הפולה, בני בן זקן, כזכור דווקא היה לא רע שנה שעברה, אבל המקומיים החליטו להחזיר את ליאור זאדה אל הקווים, כרגע עדיין 0-0, בוא נראה את הקרן הזה של הפולה, הנה הכדור הזה עולה קדימה, וההזדמנות שם של גולדמן, אבל הכדור הזה מורחק ויהיה של ההגנה של קטמון, דרך אגב אין כאן אוהדים מהפולה, וזה מאוד מפתיע, איזי, והנה ההתקפה הזאת, גולדמן בוא את הפצצה, יו, זה היה קרוב, הנה סוף סוף כשהם מעיזים, החבר'ה בלבן, זה יכול לקרות, ונתנאל גולדמן כמעט קנה את עולמו עם בזכות הביתה הזאת, ועכשיו גם יש לנו שחקן שמקבל כרטיס זהוב. ומיקי ממן, מיקו ממן הוא זה שמקבל את הצהוב. שורותיה של קטמון. עכשיו הנה התקפה של קטמון המתפרצת, הנה ארבעה שחקנים אדומים מול ארבעה לבנים, הקפפיה בתוך הרחבה, מוציא את הרוחב, אוי, לא היה שם מי שידוג את הכדור. כהן, אנחנו שתי דקות לסיום המחצית הראשונה ללא תוספת זמן, רנקוביץ', חזרה לאסף כהן המגן, כדור פוגע בשחקן לבן והכדור הזה מוחק ונופל אל הרגליים של רנקוביץ', נפל את הכדור, גולדמן 11 את קו האמצע, הרבה שחקנים ממתינים לכדור, הנה שם המזרחי, מצד ימין, סרדל, לעברו של מזרחי, נבלם בחזה שם של כמדומן איזה החפצני, וקטמון עם אולי ההתקפה האחרונה שלה למחצית הזאת, אנחנו ממש בדקה 44, יעקב בן חמו, שייקח את הביתה רנקוביץ'
הראשונה, 0-0, קובי הכהן, לחם, איזה שם, הוא זה ששורק לסיום מחצית ראשונה. פתיחת המחצית השנייה 0-0 בין קטמון לבין הפולה, וקטמון עכשיו תוקפת מימין לשמאל. לרמן אל הקפביו, נבלם שם ועכשיו שרדה על החוצה, סרדל אותו. טסלר תוקקים לשער בטדי, ושמה קטמון עכשיו באדום תוקפת מימין לשמאל. בוא נהיה עם ההתקפה הזאת של האדומים עם מיקו ממן, ועכשיו חודר לתוך הרחבה ומנסה להקפיץ את הכדור הזה לעבר החברים שלו, והכדור הזה מורחק. עדיין 0-0. דיברנו על בני בן זקן שעומד על הקווים, אומר לי אוהד אף של אפולה, אולי עם ג'קי אדוד היה עושה משהו, אולי היה מחליף את רובן אתר באשדוד, לא יודע אם יש קרבה משפחתית, אבל בני על הקווים, ועכשיו המתפרצת מצד שמאל של הפעולה, והכדור הזה מורחק על ידי ההגנה המקומית. לגמרי, לגמרי, ולגמרי, ועכשיו אנחנו רואים את טסלר, מספר 14, ושני השחקנים המולטים בקטמון היום, גם לרמן הבלם וגם רנקוביץ' הקשר האחורי, כן. המשחק גם במחצית הראשונה היה פנטסטי, היו בו הרבה הזדמנויות. בוא נראה שם את הקפסה של קטמון, אבל אין מספיק שחקנים שם שקרובים לתוך הטבעה, ומגיע שם. בין חמו, הכדור הזה מוחק, לא מצליחים
חמו. אבל אין פנדל. המשחק רץ. של קטמון, הקפביו, על מפתן הרחבה, הנה 12 יצחק, אבל השוער קופץ אל הרגליים שלו וקולט. רן יצחק, יכל היה לעשות משהו נחמד, לא מספיק מדויק. לא מספיק זרים. והנה טוויטו, ייקח את הכדור החופשי הזה לזכותה של הפעולה, הרבה חברים שלו שם. הכדור הזה רחוק לראש של גולדמן, קופץ ברק לוי ולקט את הכדור וקליק קלוטו. דנון לרמן, וואה, משחק קשוח של הלבנים. עכשיו יש שם שחקן שנפגע בסירוי על הדשא והמשחק נעצר. בינתיים הפעולה יוצאת עם המתפרצת שלה. מתפרצת של הפעולה. מזרחי, הנה מזרחי עם הכדור העמוק לבו של סרדל. מזרחי צריך לבעוט, בועט, החוצה. עמית מזרחי. לא מדויק. ההתאמות של הקפביו וההגנה של דיזי מרחיקה את הכדור. לרמן, טסלר, דנון,
יצירתיים של ליאור זאב. דאבל פאס, מקפיץ את זה, זריזה קפביו, בעלה את הכדור, מי שמגיע, מי יכבוש את השער, הוויסן, נו, הכדור עדיין שם על מפתן השער, עדיין הקפביו, קרן בזכות פאט המון, זה היה מעניין, זו הייתה התקפה לדיבר. כדור הקרן מצד שמאל של קטמון מסדר את הכדור שם אחד השחקנים זה בטח רנקוביץ' תמיד זה הוא רנקוביץ' אוי פגע במשקוף וגם חצה את הקו קו ארוך
יגיע. קרן היא זכותה של קטמון. פעולה טובה של הצעיר אוויסאט. בחמש, סרדל מבית הכדור מחלץ אותו טוב בן חמו מחפש שם את אוויסאט מגיע אריאל עדה, הכדור סימן בידו והשופט חלט את זה כדור חופשי בזכותם של חלבנים אריאל עדה הכניס הרבה רוח, זה השחקן שבתמונה בית הכדור, מרטין מחלץ אותו אולי הפעולה תצא למתפרצת אבל איפה הם שולחים את הכדור הילדים האלה? לשום מקום ושום דבר ועכשיו אריאל אדר האם הוא יעשה מי שנכנס אדר מרבית בשמחה? או שום דבר הנה עכשיו דנון, מי בת הבומבה?
של הפולה, תראו את המתפרצת שם של מזרחי, משאיר את זה לשנקו, לא מדויק. ועכשיו המתפרצת יכולה להגיע גם מהצד של קטמון, הקפביו, מגיע לכדור, אריאל אדר ממתין שם, מוחמד אבו סעד, אדר בועד, אוי איזה עצירה של קדוש, של רוד שושן. והנה החילוף עכשיו יתבצע ממש בקרוב, עוד סבאל מספר 10. וגם עומר צלישר בלבן של הפולה, שחקן הרכב בדרך כלל, הבנתי סבל ממתיחה בתחת הספסל. דיזי בולט את הכדור ברק לידי, אריאל אדר 21, לא מדויק. הנה מגיע שם סרדל, גומן, עכשיו הקפביו, בוא נראה אם הוא יכול לרקוד עם הכדור. כדור טוב לבו של הוויסט, נופל על הקרקע, בן חמו. מספר 17 והפולה זהו אינום גמון, ונכנס צלי שרובר מספר 6. סרדל בלקבל דאבל פס טוב, מקפיץ את הכדור, מטס שם, מתרומם יפה, אבל העדיפה של ברק לוי.
רבק נוגח, קרוב. Thank you.
עכשיו המצב של הפעולה. מזרחי, הוא לא חודר את ההגנה האדומה. אבל הנה אולי ההזדמנות עכשיו של גולדמן. הוא יכול לבעוט, משחרר את הכדור לסרדל, ויגח. שום דבר. כדור ארוך למרוש של הקפביו, מהצד השני. הנה הכדור אצלו, נראה לי שהיה שם אולי נגיעת יד של שחקן בלבן, השופט אומר להמשיך. של קטמון, הכדור לתוך הרחבה. רנקוביץ', מוחמד אבו איסעד משחרר את הכדור הזה לדנון. הנה טסלר, יגיע או לא יגיע? לא מגיע. עוד שתי דקות לשריקה לפני תוספת הזמן, אם תהיה בכלל כזאת.
ולהכניס אותו, להרוויח עוד כמה שניות. בקרוב נראה מי להיכנס. אל רנקוביץ', זה האיש שעומד לימות את כדור הקרן. האם נזכה לראות כאן גול במשחק הזה? אילן רנקוביץ', עם רגל ימין, מעלה את הכדור, אבל יש שם את הגנה שמרחיקה. עכשיו הדר, לאיפה שמספר 11 הוא איסן. 4 דקות עושה בזמן כאן בטדי. עבירה לזכותה של קטמון, כדור חופשי. מרחק של 40 מטרים. לא כפי קרוב כדי לתווח, אבל כבר ההתקפה יוצאת לדרך עם עוד סבק, שמנווט את ההתקפה הזאת ימינה. מסתנן שם ברחבה לרמן.
הכדור, מחלצים אותו על בנים, הנה השופט עם המרשב.